verdade. Alma também faz de verdade. זה שם אומנות. אני נחשפתי שם לאומנות שלא הכרתי, בעיקר זה התחום של הדפסת הבדים שמיועד להדפסת קימונו. ראיתי איזה תערוכה וראיתי שהטכניקה לא מוכרת לי. הגעתי לאומן עצמו, הייתי אצלו בבית. הוא היה בן 80, ביקשתי אותו שילמד אותי, הוא אמר לי שהוא זקן מדי, אבל בחיפושים אחרי דרך ללמוד את הטכניקה, הגעתי לבית ספר שהיה בהנהלה של קייסקי סריזאווה, שאומן יפני גדול, שהוא נחשב לנשיונל טרז'ר ביפן. הוא לא בחיים היום. ושם הייתי עם הקבוצה, קצת קבוצה ממש מצומצמת, שעבדנו בשיטות שלו, אפילו השאיל לנו את הסטנסילים שלו. שבעצם זה הדפסה על בדים? זה הדפסה על בדים, והדרך, הטכניקה הזאת, הדרך העבודה שלה, אפילו יותר יפה מהתוצאה הסופית. זה מיועד בעצם, כמו שאמרת, בעיקר לקימונו. כי הקימונו הוא בעצם בנוי מרצועות של בד ברוחב של איזה 40 סנטימטר. וצריך להדפיס איזה 12 מטר או 16 מטר, והכל נעשה עם דבר כזה, עם סטנסיל כזה, כן. הסטנסיל בנוי כך שיש לו המשך אנכי, זאת אומרת, ההמשך של זה נמצא פה, ועם זה מדפיסים, מעבירים משחה, אפשר פה לראות כאן כאילו... בתהליך העבודה. כן. מעבירים את המשחה, וככה אחד אחרי השני, מתחברים בדיוק למקום ומדפיסים את כל ביפן ה... עם כל הטכנולוגיה ניצחה עבודת היד ולהמשיך לעשות את זה ככה בשביל שזה יישאר מסורתי זה מאוד מאוד מעוגן במסורת היפנית ובאמת הקימונו שעשוי בטכניקה הזאת הוא מאוד יקר $30,000-$40,000 לקימונו כזה וואו. וזה גם השימוש, הצבעים שמשתמשים בהם הם צבעים שעשויים מפיגמנטים טבעיים. זה יכול להיות או משי או כותנה. גם הסטנסיל בנוי לפי רוחב הבד בדיוק ככה. אז הצבע יושב על הבד, הוא לא עובר לצד שני. ולכן גם לא רואים את זה, לא רואים שיורד גשם, אי אפשר לראות כימונו כזה בחוץ. החיתוך של הסטנסיל, זה למשל סטנסיל שאני חטפתי. מה, עם סכין יפני? עם סכין יפני. זה קוראים לסכין יפני, סכין יפני? כי זה מה שעושים איתו? לא, סכין יפני נכנס לכל העולם מיפן, אבל עובדים הרבה עם סכין, בעצם פה הסכין שעובדים פה הוא סכין במבוק, שבקצה שלו יש סכין.